שלום לכם, אנחנו בשידור חי של ערוץ טוב, אני שמח מאוד שאתם איתנו, שידור חי כשעה, אולי קצת יותר, עם הפרופסור דוד פסיג, שלום לך. שלום. ואני מודה לך מאוד שבאת. לפני כל דבר אחר, חסות. הערוץ המוביל בתחום של העיסוק בביטחון הלאומי, זה ערוץ טוב. אתם הערוץ שעבד על כך בצורה שראויה לכל שבח. שאלה, האם יש לכם מושג באמת מה משקל וההשפעה של האנטישמיות הגואה בארצות הברית ובאירופה על היהודים שם? הלילה נרצח יהודי שהלך להתכתש עם מפגינים. ובכן, המצב שם קשה. אנחנו בערוץ טוב החלטנו להרים את תרומתנו ככל שאנחנו יכולים. אנחנו החלטנו לצייד את יהודי התפוצות גם בארצות הברית וגם באירופה, וגם את הגויים שאוהדים אותנו במענים, בתוכן. אנחנו לוקחים את התוכניות הטובות ביותר, כולל את התוכנית איתך, עכשיו שתהיה בשעה הקרובה, הפרופסור פסיג. אנחנו מדבבים את התוכניות שלנו לאנגלית, מפעל גדול ויקר מאוד והוצאות עצומות. על כן אנחנו פונים עליכם, ואנחנו מבקשים את עזרתכם. גיוס המונים זה נקרא בימינו, כל אחד כאשר ידבנו ליבו, ועוד הערה קטנה וחשובה מאוד, כל התרומות שלכם ב-100% לתועלת הפרויקט הזה של הדיבוב של תכנים שלנו. הצטרפו אם כן לחזית היהודית להסברה בינלאומית פרטים, כאן מתחת לנגן, זהו זה. שמע, עוד שאלה שבינתיים הגיעתני, השאלה ששואל אותה משה, הוא שואל שאלה הכי קצרה, הכי בוטה שאפשר, והיא מתאימה לאופטימיסטים. והיא? ויש בה גם מוקש. האם ננצח? ומהו הניצחון? וואו, איזה שאלה. משה, כל הכבוד לשאלה, ואני רואה כבר עוד שאלה. כן. טוב, תכף, שאלה הבאה. שאלתו של משה. קודם כל צריך להבין שניצחונות במאה ה-21 זה לא ניצחונות של המאה ה-20. אוקיי? ניצחונות של המאה ה-20 זה פצצת אטום, וכולם מרימים ידיים. אין כזה דבר. 70 שנה של שקט, פחות או יותר. לא, לא, מה פתאום? לא היה שקט. כמה אנשים מתו במלחמת העולם השנייה? 72 מיליון איש. שני שליש אזרחים. מאז מלחמת העולם השנייה עד היום 100 מיליון איש במלחמות שונות. אנחנו לא קולטים, המין האנושי הזה הוא מטורף. מהמלחמה? כן, בכל מיני דברים. ואני עוד מקשקש במוח שטויות על הפקס האמריקנה שהיה פה אחרי המלחמה. מאה מיליון נרצחו אחרי המלחמה? כן, במאבקים פנימיים וחיצוניים, בגבולות. אנחנו ייצור אלים. אז זה לא נעזה. היה משהו אחר. היה ניסיון היסטורי בלתי רגיל. מאז מלחמת העולם השנייה, שאנחנו כנראה עדיין, כרגע נמצאים בשלבי סיום שלו, מיד נחזור לשאלה שנשאלה, כדי שנבין את הקונטקסט של התשובה. הניסוי ההיסטורי הוא כזה, לאורך אלפי שנים, נלחמנו אחד בשני, אחד הכריע קבוצה מסוימת, הקבוצה שנוצחה לקח לה זמן להתאושש, התאוששה, והגיבה, פנדולום מאוד ידוע. אחרי מלחמת העולם השנייה, כולם היו בהלם, והאסטרטגים של אחר המלחמה, באו ואמרו, אנחנו חייבים להפסיק את מחזורי המלחמות הללו בעולם. איך עושים את זה? במקום לשחוט, לאנוס ולהרוג את המנוצח, בוא נעזור לו. להשתקם. להשתקם. ראה גרמניה, ראה צרפת, ראה יפן. נכון מאוד. והכל תוכנית מרשל של גאון, גאון. רגע, זה הניסוי. הניסוי הוא, אנחנו נעזור למנוצחים, המנוצחים לא ירגישו שאנחנו חיסלנו אותם, ואנחנו נוריד את רף האלימות בהיסטוריה. של מי הרעיון, המחשבה הזאת? אמריקאים. כן, כן, אני יודע, אבל מי בארצות הברית? זה לא מרשל בעצמו, מרשל ביצה הזאת. לא, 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 זה האסטרטגים, זה קבוצות גדולות מאוד של אנשים שחושבים, זה לא אדם אחד, לפעמים אדם אחד מדברר את זה, אבל זה מחשבה שדרך אגב היא נעשתה תוך כדי מלחמת העולם השנייה. זה כמו שאנחנו כרגע עושים היום שאחרי, או מתדיינים ביום שאחרי. אז דנו בזה. כבר אז. האמריקאים, דרך אגב, אנחנו יודעים היום שהם תכננו איך להיכנס למלחמה ואיך לצאת ממנה כדי שהם יהיו המעצמה הגדולה, ולא האירופאים. טוב. הכל מתוכנן. אוקיי. נמשיך. הניסוי הגדול הוא
אתה עוזר. איך אתה עוזר? אז אתה בונה מוסדות בינלאומיים, אתה הופך להיות השוטר של העולם שמשטר את הים, יוצר את הסכמי סחר, הסכמים בילטרליים, וכולם מרגישים שלא צריך להילחם, כי המשאבים נמצאים בכל מקום, אתה עושה הסכמים, אין מכסים, הכל פתוח, פתוח, פתוח. אבל המערכת הזו החלה לקרוס כאשר ברית המועצות קרסה, שזה, כולם חושבים שזה טוב, אבל בנקודת המבט שלנו אנחנו יודעים שזה לא טוב. כי מה שקרה הוא שהאמריקאים כבר לא היה להם אינטרס לשטר בעולם, זה עלויות אדירות, אוקיי? והם התחילו להבין לאט לאט שיש גוף אחר, מדינה אחרת ומדינות אחרות, שמנצלות את הפלטפורמה הגלובלית הזאת, והתחילו לגנוב ולנצל וכן הלאה וכן הלאה. אמריקאים התעוררו, וכרגע אמריקאים היו בנסיגה מלשטר בעולם. אוקיי? אבל ברגע שיש נסיגה, אז עוד יותר כוחות עולים. ועוד יותר כוחות עולים, זה רוסיה, זה איראן, זה כל מיני, הציר. כלומר, וחלק מהם זה גם במזרח התיכון, כי ארצות הברית גם נסוגה במזרח התיכון. עכשיו ארצות הברית אגב הייתה הראשונה שהבינה שחייבים להגיע לפה, ואז עוד בשעות הראשונות כבר הודיעו שהם שולחים לפה כוחות אדירים. זה המדהים המהירות. זה אומר, זה לא תקדים אגב. זה לא, זה אומר שהייתה להם תוכנית מגירה. הם רק עשו אקזקיושן. וואלה, דוד, היום אתה מפתיע כל הזמן. מה שדוד פסיג אומר, דוד פסיג אומר, שמה שאמריקאים עשו היה עם תוכנית מוכנה, וזו לא הייתה שליפה מהמותן. שום דבר לא שליפה. אתה, זה מה שכולם חושבים, שליפות, אין שליפות. זה כלום, זה עלויות. ביידן אמר, תביאו לי תוכנית 2, תפעילו אותה. כן, ככה. פשוט עשו אקזקיוט. עכשיו אנחנו חוזרים לשאלה שנשאלה. כן. אוקיי? למעשה המין האנושי כרגע התחיל להתארגן מחדש בצירים, לא גלובלית, הגלובליזציה קרסה. אוקיי? אנחנו כרגע התחלנו, נסוגנו אחורה, התחלנו להתארגן בצירים, ואנחנו נצטרך, קודם כל, כל ציר לדאוג לעצמו, למשאבים, למזון וכן הלאה. אנחנו כבר רואים את זה מתפתח בשנתיים האחרונות, מאז שרוסיה פלשה לאוקראינה, וכבר ההסכמים לא חשובים. אז חתמת הסכם, אז מה? אז, אז סוגרים את הברז ולא נותנים לחיטה, לנוע. וסוגרים לך את הגז, אפילו שהיה הסכם סגור, אז מה? אנחנו כבר מתחילים להבין שאין יותר גלובליזציה, אף אחד לא מבטיח לנו אפילו שאנחנו חתומים על הסכמים. ולכן לוקח קצת זמן עד שהצירים מתארגנים, שזה השלב שבו אנחנו נמצאים, וכל אחד אומר באיזה ציר אני נמצא. כי בהתחלה כולם אומרים, לא, אני קצת פה וקצת שם וזה. אנחנו, אנחנו אמרנו את זה. בדיוק, אמרנו את זה. לא, אנחנו לא, אנחנו... כן, זה לא... המדינות הנייטרליות שלוש... בדיוק. לוקח דרך אגב שנה, שנתיים, התהליך הזה, ולאחר מכן מתארגנים הצירים בצורה קצת יותר ברורה, ואז נכנסים למלחמה. ואז מתחילים לחשוב על אסטרטגיה לנצח. אנחנו כרגע לא כל כך מבינים איך מנצחים כזו מלחמה. רגע. אנחנו חלק מהמלחמה הזו? כן, ודאי. אנחנו חלק מאותה מלחמה שיש לה כרגע אספקט אחד קטן באזור לוקלי, שהוא יש לו את הצרות שלו גם כן. אבל זו אותה מלחמה, זו אותה מלחמה בין המדינות הלא דמוקרטיות למדינות הדמוקרטיות. נקרא לזה מזרח ומערב כרגע. ואנחנו בעצם מסדרים את הקלפים. טוב. ואנחנו מסדרים את הקלפים. חלק מזה ארצות הברית עזרה לעשות את הסכמי אברהם. זה חלק מלסדר את הצירים. זאת אומרת, זה כבר התחיל. ועכשיו אנחנו רק נכנסים לשלב שבו אנחנו מתחילים לנסח איך מנצחים. כי לנצח מלחמת העולם השנייה זה לא כמו לנצח במאה ה-21. זה לא רק מלחמה בצבאות. מלחמה בצבא זה לא יספיק. חמאס לא הוא האויב, אלא עזה הוא האויב. אין נרטיב חד וברור בדומה לאקטואליה יהודית שבא ושם את הכל חד וחלק על השולחן, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. ארורי היא המערביזציה שמנתק את האומה היהודית מניתוח בריא. אני אישי מוכן לתרום כמה שאני יכול. תודה רבה לך. מאחל לכם ניצחון וביטחון.